אנחנו מתמקדים במחרשה, לא בחקלאות האורגנית, אלא אנחנו מתמקדים במחרשה, בשימוש במחרשה, בחקלאות, האם זה אורגני או לא אורגני, זו השאלה שאנחנו שואלים. מה קשור מחרשה אבל? לאט לאט אני אסביר לכם. זה בדיוק ההרצאה. אוקיי, אבל אפשר להגדיר ותגדיר מבחינתך איך אתה מסתכל מה זה אורגני ומה לא, כדי שנהיה בזו... כן, אני מתחיל להסביר. תודה רבה. כשאין לך כמה, בשביל להבין מה זה אורגני, אתה צריך לדעת מה אורגני מבקשים איתנו, אז אנחנו נראה אחר כך את זה. בגלל זה אני מתחיל עם פרופיל הקרקע, סביב מה שנוגע את המחרשה. הפרופיל הקרקע בנוי משלוש, איך קוראים לזה? משלוש שכבות עיקריות. זה A, B ו-C, אני אסביר ב... חקלאות A, זה החקלאות שבה, זה האופק A, זה מה שיש בה עם כל החלקים האורגניים, הפעילות האורגניזמית, התבואה. חקלאות B, יש גם פעילות אורגניזמית, אבל פחות צורכי חמצן. יש פה שתי אוכלוסיות שונות של אורגניזמים. ואופק C זה אופק שבעיקרון יש בו, הוא כבר יותר, אין בו כמעט פעילות לאורגניזם בגלל חוסר חמצן ויותר מים, וזה מה שמתחבר גם לסלע עצמו, איך קוראים לזה, לסלע האב. עכשיו זה תלוי אזור. ככל שהאזור יותר צחיח, האופק ממש קטן. למשל באזור שלנו, שאנחנו נתקדם, אנחנו נראה את כמות העצלים שיש לנו פה. האופקים מאוד קטנים. אתה תלך לקו המשווה וחור איזה, ביערות הגשם, אתה תגיע, אופקים בין אחד לשני הוא אדיר. זה תלוי, זה תלוי משקעים, תלוי... עכשיו, אנחנו מדברים, יש אופק, זה הרבה ארצות, יש, מוסיפים את אופק אור, שזה בדרך כלל ההומס, או החומס, מה שנקרא, זה פשוט מאוד ריקובץ של כל הריקבון של כל הצמחים הקודמים, וזה יוצר שכבה אורגנית מאוד מאוד חשובה לקרקע. במאמר שאנחנו מדברים על האורגני, זה מאוד חשוב, כל החקלאות האורגנית מתבססת על האזור הזה, שאסור להפוך את זה ואסור לגעת בזה. עכשיו, טוב, המחשב לא מסוכן לפי מה שזה, טעות של הבעיה שלי. החריש, יש בו יתרונות ויש בו חסרונות. היתרונות הוא מונע עשבים, הוא מעברר את הקרקע, הוא תורם ספיגת מים באדמה ושומר על המים בקרקע. תורם ספיגת המים בקרקע ברגע שאתה מייצר תלמים, מה שקורה, יש לך יותר שטח פנים שקולט את המים. שומר על המים בקרקע, אחרי שאתה חורש, יש בחרישה, במיוחד שמדברים על חרישת בעל, אז יש לך כמה חרישים. אז החריש האחרון הוא בדרך כלל, המטרה שלו זה לייבש את השכבה העליונה, ואז ככה זה מונע עידוד של המים. אדמה שנסדקת זה אדמה שממנה יש בריחה מים מאוד גבוהה. בסדר? החסרונות, מה שגורם, זה גורם לסחף קרקע, כיוון שאתה חורש. אתה פוגע בשכבות, ואז בשכבות האורגניות, ואז מה שזה גורם, יש שתי סוגי סחף קרקע, פשוט על ידי המים, חריש לא נכון, סוחף איתו את המים, והמים סוחפים איתו את האדמה, ויש עוד סחף קרקע שזה נקרא פשוט הפעילות, כיוון שיש פחות פעילות אורגנית בקרקע, אז הנפח של הקרקע יורד. חותך את השורשים, זה מובן מאליו, כשאתה עובר עם החרישה באדמה, אתה יכול לחתוך את השורשים ומעביר בין האופקים. זה מה שמעניין אותנו בעיקר, וגם אנחנו נענה על כמה חסרונות שיש פה. מערבב בין האופקים, אני לוקח מאופק B, מעלה אותו לאופק A, ובסופו של דבר אני הורג את האורגניזמים שנמצאים, שחיים, למשל, אתם לוקחים את השלשול, אנחנו מוצאים אותו מאוד בתוך האדמה, אם אני מעלה את כולם מעל פני הקרקע ויש שמש וזה, אז אם לא יחזיקו מעמד, יכולים למות. אנחנו מדברים על אורגניזמים גדולים, אבל יש את המיקרואורגניזמים שאנחנו לא רואים אותם בדרך כלל בעיניים, אז אנחנו גם יכולים להרוג אותם על ידי זה שאנחנו מעלים אותם מלמעלה, וזה מה שנקרא שהופכים את הקרקע, אז זה מה ש...
טוב, עכשיו חקלאות אורגנית. אני הבאתי את זה, יש פה, יש בעיה בדרך כלל בציבור, לא יודעים מה זה אורגני, מה זה חקלאות אורגנית. כל אחד שבא אומר, אני מגדל עגבניות, אני מגדל זה אורגני, לא בטוח שבאמת הוא גידל אורגני. יש כללים מאוד ברורים, לא הבאתי את כל הכללים, הבאתי את הכללים שקשורים אלינו. זה מהאתר של משרד החקלאות, אז אני לא יכול, יותר מזה, אף אחד לא יכול להגדיר אורגניות בארץ. חקלאות עוסקת בייצור תוצרת חקלאית תוך התחשבות בערכי טבע ושימור הקרקע. בכוונה נפגשתי את שימור הקרקע, כי אנחנו מדברים על קרקע, אנחנו לא מדברים על משהו אחר. חקלאות אורגנית תורמת להגנת הסביבה, לסיפור איכות האוויר. בעיקרון היא בעיקר שומרת על חברה, על אזור אקולוגי. טוב, זה לא צריך להראות לכם את כל ה... זה בינתיים מי שרוצה שיקרא. הנה, החקלאות האורגנית חייבת לשפר ולטפח את בריאות הקרקע, הצמחים, בעלי החיים, בני האדם ואת העולם וכמערכת אחת בלתי ניתנת לחלוקה. עכשיו, החריש בחקלאות האורגנית. במטעים עשו, כיוון ש... איך קוראים לזה שלך עצים? אתה לא חייב לחרוש, אתה לא... איך קוראים לזה, אם אתה... אתה יכול לגדל גם בלי לחרוש, יש פעילות אגרוטכניות מאוד פשוטות, כיסוח, ריסוק, או כיסוח זה לכסח את העשבים, אני לא צריך לבוא לחרוש בשביל להוציא את העשבים, או לרסק את זה, את הגזר, במקום, איך קוראים לזה, אני בא, יש לי מרסקת, אני מרסקת ומשאיר את כל הזה, ואז ככה אני שומר על המים בקרקע, ואיזשהו מובן מסוים, זה במטעים. אבל בפלחה שאני צריך לזרוע חיטה, לזרוע... זה, אני חייב לחרוש, זה מה לעשות, מה אתם חייבים לחרוש, אז זה פתרון אחר. בדרך כלל משתמשים בקולטיבטור. קולטיבטור זה סוג של מחרשה, זה כלי עבודה חקלאים, המיועד לניבוד שכבת הקרקע העליונה. היא לא חודרת עמוק, לא עושים חריש עמוק, פעם היו, זה היה יותר מצוי למצוא את זה. היום אפילו אתם תראו, אני לא יודע למה קורה פה, הערבים פה באזור התחילו להפוך את האדמה עם בגרים גדולים. אני בדרך כלל זה חלק מהעבודה, עם חלק מה... הסתכלות שלי, מסתכל מה השכנים שלנו עושים. זה לא הגוונתם למה הם עושים את זה, יכול להיות שהם רוצים את הסלעים הגדולים. זה פשוט מאוד, יש להם מדי כמה זמן הם עושים את הדבר הזה, עושים עדיין את החריש העמוק הזה. להגיד שזה טוב, מבחינה מדעית זה לא טוב. כאילו אנחנו רואים את זה שגם החקלאות המודרנית, היא נכנסה לפחות פילוח של הקרקע, פחות חורשים, ויותר מרסקים, יותר מפסחים. גם פחות היום, גם יש להם עניין בחקלאות המודרנית, סתם משחק פילה, שגם לא לרסס את כל השטח נגד יסגיה, אלא לרסס רק צמוד לעצים ולכסח באמצע. כן. וזאת מפני שהפעילות של האורגניזמים היא חיונית לגדילה ולבריאות של הגדילים? כן, מה שקורה, בסופו של דבר האורגניזמים זה מה שמפרקים את ה... המיקרואורגניזמים והאורגניזמים מפרקים את החומר האורגני, את השאריות החומר האורגני, מפרקים את זה להווה מזון לצמח. הוא מייצר את החנקה, את החמצן, הוא מקבע את זה. עכשיו זה הקולטיבטור, זה מחרשה ממש פשוטה, יש לה קפיצים, יש לה... השיניים שלה זה גם מה שאנחנו מאוד מעניין אותנו. יש גם שינוי של שיניים, בסדר? השיניים יש... יש גם שיניים שלא ארז אצלם, יש להם יותר דקות. זה לראות מה שאמרתי, כי זה קשור להמשך הרצאה. החקלאות בעלה. בסדר, עד עכשיו דיברנו על החקלאות האורגנית, אנחנו מדברים על חקלאות בעלה. חקלאות בעלה מתבססת על מי גשמים בלבד. לא כמו חקלאות האורגנית, חקלאות האורגנית באה לא מהאזור שלנו, זה פיתוח שבא מאזור אירופה, הגיעה מאמריקה. לא הגיע מפה, זה לא שלנו נגיד ככה. איך אני רואה את זה? יש לנו את זה בחקלאות הטבעית בארץ ישראל, כיוון שאין לנו נערות, אין לנו מקור מים טבעי. אני לא מדבר על התפלות או דברים כאלו שמודרניים, אני מדבר על דברים. אין לנו מים, מה לעשות? אנחנו נמצאים פה שאין לנו כל כך הרבה, אין לנו נערות, אין לנו מעיינות גדולים. יש לנו פה ושם איזה כמה מקומות שלוליות שקוראים לזה מעיינות, אבל זה נחל שאנחנו קוראים, נער הירדן, שאנחנו קוראים לזה נער. אבל בסופו של דבר זה לא מה שבאמת יכול להחזיק חקלאות. זה כי זה מה שאנחנו לעשות, אנחנו, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לארץ ישראל.
כי הארץ אשר אתה בא שם לרשתה לא כארץ מצרים היא, אשר יצאתם משם, אשר תזרע את זרעך ושקטת בלבנך כגן הירק. פעם היו להם משאבות על ידי הרגליים, ככה הם היו משקים במצרים. והארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה, הארץ הרים וקעות לטר השמיים תשתה מים. מה לעשות? אנחנו קשורים, איך קורא לזה? אנחנו קשורים לגשם, ואנחנו רואים את זה מדי שנה ושנה, וזה מה שמעניין אותנו. עכשיו כמות המשקעים בארץ ישראל. אין לנו הרבה משקעים, ואנחנו בעיקר נדבר על האזור, על האזור החקלאי ש... כשאנחנו מדברים, אנחנו נדבר מאזור באר שבע צפונה, בסדר? מהאקלים צמחייה לצחיח למחצה, עד לאקלים הים תיכוני. אנחנו מדברים שזה מ-200 מילימטר עד 600 מילימטר, באזור הגליל יש מקומות שהם קצת יותר קשומים. בסדר, אנחנו... חרמון, אנחנו נוציא אותו מהצד, אין חקלאות בחרמון, רק שתדעו, רק קצת את החרמון, יש קצת את החקלאות. אבל זה בעיקרון, זה כמות המשקעים שלנו. זה לא כמות משקעים כמו באירופה, שאני יכול להחזיק פעילות אורגנית במשך כל השנה. מרגע שאני שם יש קשיים כל הזמן, האדמה לחה, פעילות אורגנית יכולה להיות כל הזמן. כמו שדיברנו לפני כן, על שמחפים את הקרקע על ידי כל מיני כיסוחים למיניהם, אם אני אעשה את זה בבקעת הירדן, כמו שחשבו לעשות את זה עם הדקלים, אז בסופו של דבר הגיעו למסקנה שלא כדאי לחפות עם זה את הדקלים, עם השאריות גזם של הדקלים, כי גפור אחד של אחד מספיק לסרוף את כל המטעים של התמרים, אז הם עושים זה משהו אחר. ואז עוד פעם, אין לנו את ההומוס שאנחנו מחפשים, או את החקלאות האורגנית הטבעית שאנחנו רוצים. וכמובן, בלי כמות של גשמים, אני מדבר כאילו חקלאות, כמו שבלי הטבעית של ארץ ישראל, לא מדברים פה על חקלאות, צנרת זה כבר לא טבעי. זה מבחינתי, זה ככה לדבר את זה. רמת המשקעים, ימי הגשמים בשנה מספיקים לגידולים חקלאיים בלתי, בלי תוספת השקעה מלאכותית. היום, גם אני ראיתי, עברתי בנגב, עברתי בהרבה מקומות, כאילו באזורים האלו, עדיין אפשר לקיים חקלאות, בלי טיפת מים. זה תורה שלמה, איך עושים את זה? אבל זה פשוט מאוד, זה חקלאות הבן. עכשיו, אבל צריך... זה לא אורגני או כן אורגני? לא, זו השאלה שלנו. האם זה אורגני, האם זה עומד בקריטריונים של האורגנים, או לא עומד בקריטריונים של האורגנים? כי החלק, אנחנו נמשיך. אבל צורך גדול בשמירת המים בקרקע, זה מה שאנחנו חייבים. אין לנו מספיק. גשמים בשביל להחזיק, בשביל להגיד בוא אני יכול לגדל עגבניות בלי להשקות אותם. בסדר? אז יש שיטה לשמור את המים בקרקע גם לגדל אבטיחים, כמובן פה בקיץ, תבואו לשכנים פה מסביב, אתה תראה שהם כן מגדלים גלויים, מגדלים את כל הדברים שאתה רק חולם עליהם, מגדלים את זה בלי טיפת מים. לא בתור ענף כלכלי. בטוח שלא כלכלי, אני לא מדבר פה כלכלי, אני מדבר פה בתור האם זה אורגני או לא אורגני. מפה להגיע לכלכלי זה כבר סיפור אחר. אני מעלה רק את העניין הזה שזה... האם גידולי בעל או כן כלכלי, לא כלכלי, האם בכלל החקלאות בארץ ישראל זה כלכלי, זה גם שאלה. יש פה הרבה שאלות, כאילו... ימי הגשמים נעים בין 20 שנה בין 20 ימים ל-60 ימים, זה בגדול, כאילו... הכי הרבה, הכי קצת זה באזור ה-20 ימים, זה תלוי באזורים, רק בשביל לתת לכם את ה... למה צריך חריש בחקלאות הבעל? כדי לעבור לשמור על המים, כדי לעבור את הקרקע, ולעקור ולמנוע עשבים. עכשיו, שואל הנביא ישעיהו, הכל היום מהחרוש החורש לזרוע, מה, צריך לכרוע, הרי רק בשביל לזרוע אתה צריך לחרוש, אז הוא לא אומר, כי יש עוד משהו, לפתח ו... סליחה ברא, לפתח ושדד את המטור, זאת אומרת יש לו עוד חשיבות שצריך לעבר את הקרקע ולפת עוד פעילות באדמה, בסדר? זה היה התפיסה של כל המקרא וגם חז"ל רואים את זה. מבנה מחרשה עתיקה, זה דבר מאוד פשוט, הבאתי לפה מחרשה שדומה לעתיקה, המחרשה המודרנית. המחרשה המסורתית, שהיום הערבים משתמשים איתה, גם אני השתמשתי בה קצת. יש לנו...
טוב, אנחנו מדברים ככה, יש לנו את הארנוע, יש לנו את החרב. החרב זה הידית שאנחנו מחזיקים איתה את המחרשה. ובסופו של דבר, רוב הלחץ של המחרשה, אני לוחץ, מי שמפעיל את הלחץ של המחרשה, זה האדם עצמו, זה לא הבהמה. הבהמה היא רק זאת שדוחפת. מושכת. מושכת, כן. היא צריכה לדבר את הבן אדם. יש לך פה את ה... יש לנו את היצול, שזה מתקדמה. פה אין את היצול, בסדר? זה, יש לנו רק את הבורך, את כל העסק הזה, ומפה אני קושר את זה לבהמה, ויש לנו את היתד, בסדר? היתד זה מה שנכנס לאדמה, זה בעיקר על מה שאנחנו נעשור, בסדר? על העניין הזה. למה? כי זה מה שנכנס לאדמה. איך הוא נכנס לנו? ייצול? הייצול הוא בהמשך והלאה, זה תלוי אם אתה משתמש עם בהמה אחת או עם שתי בהמות. בדרך כלל, אם לבהמה אחת יש לך פה איזה משהו... עיגול כזה, חצי עיגול כזה שמתחבר עם שרשרות לחמור, לפרד, לפרה שלך, אבל אם זה מפה, אם אתה רוצה שתי בהמות, אתה מוסיף לפה עוד את ההמשך הזה, את שלוש, מה שנקרא פה, את היצור. בדיוק כמו הקו הבאז של הקולטיבטור. נכון, לא, אני מדבר, נמשיך הלאה, לא סיימנו את ההרצאה, זה בדיוק העניין. עומק החריש, זה השאלה פה. ברגע אם אני חורש גבוה, אז לא משנה על הזה, וגם היה יותר קל לקרות. בעבר העריכו את עומק החריש הרצוי כשלושה טפחים. טפח נע בין 8-10 סנטימטר, זה תלוי בשיטות, אבל זה שלושה טפחים, זאת אומרת שאתה צריך להגיע למחרשה הזאת, להגיע לעומק של 30 סנטימטר. בארץ ישראל, עוד פעם למדתי, השכבות בין A ל-C ממש קטנות, במיוחד שאנחנו יותר דרומים באזור שלנו, השכבות קרקע מאוד קרועות, במיוחד שזה טרסות, אז זה מאוד חשוב לנו. כמו שכתוב במדרש, שלושה טפחים שהמחרשה שולטת בארץ. בסדר? עולם המחרשה המסורתית, מה שאתם רואים פה מולנו, היא לא ככה. היום מגיע לעומק החריש שבין 10-15 סנטימטר. אי אפשר לחרוש יותר, זה לא מגיע. אפילו שתמרות שזה ארוך, זה לא חודר עמוק. כמו שכתוב במדרש. אז התעסק בזה פרופסור פליק, זכרונו לברכה, שכתב את הספר חקלאות העתיקה, חקלאות בזמן העתיק, כאילו בימי המקרא והתלמוד נראה לי, לא זוכר את השם הזה. הוא טען שהמחרשה דאז הייתה חזקה יותר, ושהבהמה החורשת הייתה חזקה יותר, מאלו של היום. אבל אנחנו לא יודעים, מכך הוא מגיע למסקנה שהחריש הראשון, יש כמה חרישים, יש חריש פתיח, חריש עד החריש הסופי, ארבעה חרישים היו דרך כלל במטעים, אבל הוא אומר, לא היה עמוק לצורכו, אבל אחרי כמה חרישים היינו מגיעים לשלוש פתחים. לא חורשים, לא פעם, פעם קטעים לפי העונה, כאילו... אז זה הגיע לשלושים. כן, בסוף זה היה מגיע לשלושים. אך הטענה הראשונה בלתי אפשרית, כיוון שהמחרשה המסורתית, בזמן שפליקס חקר את זה, עדיין באזור שלנו הערבים לא השיגו כמות ברזל בשביל לייצר מחרשות מידינו, עדיין מוצאים מחרשות מעץ. כיום, רוב המחרשות עשויות מברזל. בסדר? אז המחרשה הקדומה הייתה עשויה מברזל, ולא, המחרשה הקדומה הייתה מעורבת עץ וברזל. אז כמובן שברזל זה קצת יותר חזק, קצת יותר עמוק מעץ. ולגבי הבהמות והנשים אנחנו לא יכולים להוכיח, בסדר, מי היה יותר חזק ומי פחות חזק, אבל כרגע זה, איך הוא אומר, המחרשה הרבה יותר חזקה משלה. עכשיו, העומק של החרישה נובע מהלחץ של המנהיג של הבהמה לוחץ את המחרישה ולא תלוי בשור. אפילו יחבר טרקטור, זה לא ישנה, זה תלוי כמה אני מצליח להכניס את זה פנימה. עכשיו, דעתי לפתרון וקושייה זה ככה. לעניות דעתי ישנה אופציה שלישית להסברת סתירת העומק. אני פשוט מאוד קראתי את זה, אמרתי, טוב, זה מעניין. אמרתי, טוב, בוא נלך לראות מה היה בעבר. אז אני גיליתי שתי דברים. גיליתי דבר אחד, שהמחרשות של פעם, שאני מדבר, היה שינוי במבנה של המחרשה. זה מחרשה שבזמן, בימי המקרא, השתמשו בהם עד זמן הרומאים בעיקרון. תקופת הרומאים היה איזה סוג של מהפכה חקלאית, בסדר?
עד לרומאים היה, בוא נדבר, היה איזשהו, מה שנקרא, כל אחד היה לו דגן, תירוש ויצהר בבית. אף אחד, היה מה שנקרא, המשק המעורב. כל אחד היה מגדל מה שהוא צריך. מה שהוא רוצה, בשאיפה, אם היה לו עודפים, היה מוכר, אם היה לו חוסר, היה עושה, היה מנסה להשיג או לקנות. עכשיו, לעומת זאת, הייתה גם הכרישה שאנחנו מצויים כיום. זה הגיע מתקופת, פשוט מאוד, זה כמו, זה כף הבס, מה שנקרא. ואיך קוראים לזה? יש את ההבדל. יש לך פה, יש לך פה שטח פנים יותר גדול, פה יש שטח פנים יותר קטן, יחסים של חול. עכשיו, למה זה חשוב? הנה, זה של היום יותר, זה מה שמצאו, זה נראה לי זה ממונות, צילמתי את זה בבית ספר שדה כפר עציון, נראה לי, שזה הגיע משם או שבמקום אחר, אבל זה מה שבדרך, זה הכי כביכול מה שמצאו שהוא ישן. רציתי להביא לכם כמה דוגמאות של כל מיני מחרשות, אבל זה לא הספקתי, לא הצלחתי להביא את זה איתי. עקב התבנות באמצעים הללו, הגעתי למסקנה שהמחרשה הקדומה, הדקה, יכולה לחרוש חריש עמוק יותר. אך דף יותר. איזה מחרשה תנכית? כן, תנכית הראשונה. עכשיו למה זה חשוב? ברגע שאני, יש לי, איך קוראים לזה, קנה. מה שקורה, יש לי פחות חיכוך. לא צריך להיות חכם. ברגע שיש לך פחות חיכוך, אתה יכול לחדור יותר עמוק. ואז ככה יכולו להגיע לשלוש טפחים. איך אני רואה את זה? אני רואה את זה גם בחזר. החוכם והכתובים. ראי לברי ממוצא בדברי המשנה במסכת בבא בתרא, האומרת, ולא את השדה עד שיהיה בה תשעה קווים לזה ותשעה קווים לזה. שם מדובר על חלוקת הקדמה, עד כמה אתה מחלק בין החבר שלך, בין שאתה מחליט לחלוק שותפים או אחים, כמה אתה מחלק, מה זה נקרא שדה. שדה הגיעו למסקנה שעד שאתה מצליח לחרוש בה כדי זריעה של תשעה קווים. ואז זה שטח של זריעה של תשעה קווים, זה חישוב במסכת במשנה אחרת, זה יוצא בערך תשעה קווים, זה בערך יוצא, איך קוראים לזה, קרוב לשני דונם. למה יש משנה אחרת שמדברת על מה הרוחב של כמה אני זורע רוב הקו, שזה לא, ולפי החישובים רואים שזה בערך שני דונם. אנחנו היום, בחקלאות המודרנית, לא זורעים כמות כזאת של דברים, וגם לא מוצאים כמות כמו שיוצאו במשנה. זה ברור היום, בערך שני קילו לדונם, אם אני אצדק, נכון? זריעה. כן, זריעה, שתי קילו לדונם, וגם מוצאים היום, יש גם פיתוחים גנטיים, וגם בעבר לא היה להם חיתוי לזרעים. היום אנחנו, יש חיתוי, כאילו אתה לא זורע חיטה רגילה, אתה זה, ש... איך קוראים לזה, וגם לשמור את החיטה שלא תתייבש. שלא תירקב, שלא תקליח, לשמור עליה זה לוקח זמן, זה בדרך כלל זה כמו שהם היו עושים בה. לעומת זאת, שטח החרישה היומי המוציא כיום, אצל אני, לפי התצפיות שלי, שאני ראיתי אצל הערבים בשכנים שלי, שהסתכלתי עליהם, הייתי עיניים לראות את החורשים, הייתי רואה שהוא היה חורש, בוא נער בדונם ביום, זה היה בכיף, כאילו, בא בבוקר, חורש, מסיים ביום, בא בדונם. אתם רואים שיש פה שטח, הוא מצליח לחרוש יותר הרבה זמן. למה? כי הרוחב של המחרשה שלו, התלם שהוא עושה עם מחרשה כזאת, לעומת המחרשה הקדומה, יותר... עכשיו למה זה רגל? ההסבר שאפשר לתת לבדלי הכבוד של תמותה, שהייתה גם מחרשה הקדומה, חרשה פחות, בגלל שהייתה יותר צרה. עכשיו לסיכום. חוץ מהעובדה שהמחרשה זו חרשה יותר עמוק, היא לא הפכה את הקרקע. ברגע שאני מכניס, מכיר, דוחף אותו בתוך האדמה, אני לא מעלה מלמטה ללמעלה. אין לי את הכנפיים האלו שמעלים את האדמה מלמטה ללמעלה. פשוט מאוד מה שאני עושה, אני פותח את האדמה. בסדר? בגלל זה גם נקרא חריש פתיח. אתה לא חכום לזה, אתה לא מערבב את האדמה, אתה רק פותח ומאברר. זה טוב לעבר את האדמה כדי להכניס חמצן. יש לך, לפעמים אנחנו במשך כל הקיץ חרשנו, זרענו, קצרנו, אנשים הלכו על האדמה. אנשים פתחו, אתה דורך, מועך. אין מה לעשות, בהמות הולכות על זה ו... מתי עושים את הפתיח? פתיח עושים ישר אחרי הקציר, בדרך כלל. זה בשביל להתחיל להוזיל, להעיר את הקרקע. עכשיו היא לא הפכה את הקרקע, כיוון שעברו את זה. עכשיו הגענו למסקנה. לפי החקלאות האורגנית, הפיכת האדמה מייבשת את האורגניזם. מצויים באדמה, ולכן חרישה זו אינה גורמת להפיכת הקרקע
ואז קרקע היא בריאה יותר, גידולים ופחור, יוצא גם גידול בריא יותר. כתוצאה מכך נשאר יכול לגדל בשיטת הבן ובלי לפגוע בפרופיל הקרקע, כמו בחקלאות האורגנית. עכשיו עוד משהו, ברגע שאני מייצר, אנחנו דיברנו גם על, בהתחלה דיברנו על הרבה חיסרון. למשל החיסרון שדיברנו על זה שהוא חותך שורשים. ברגע שאני עושה שכבה, ולכתחילה אני עושה שכבה העליונה, היא שכבה היבשה, שומר עליה, גידולי בעל, לא כמו גידולי שלחים, שאנחנו עושים, השורשים מחפשים את המים באדמה למטה. גידולי שלחים מחפשים, ברגע שאני קורא את הדרך של צנרת השקיה, אז מה שקורה, השורשים מחפשים את המים, הוא לא צריך לעבוד קשה, אז כל השורשים הם מלאים, הם פחות עמוקים, כאילו השורשים העמוקים, למרות שהם כן חודרים, הם גם עמוקים. אז הנה, למסקנה, שבסופו של דבר החריש הקדמון היה הרבה יותר טוב לאדם, זה לא אומר שזה יותר טוב לאדם. שאלות, משהו? אז למה אחרי שפותחים את האדמה ומייבש את האורגניזם בתוך האדמה, בתחומה העליונה, זה לא פוגע בקרקע? זה שאתה פותח את האדמה, אתה לא מייבש. אתה מפליץ חמצן בעצם. זה ההבדל בין האפיק העליון לאפיק התחתון. לא, לא לאפיק למטה למטה. אתה, לאברך, לא תמיד. כל ההבדל אבל בין השכבה העליונה לשכבה התחתונה יותר, כי מתעתר. נכון, אבל אני מדבר פה על 30 סנטימטר. זה לא כל השכבה, רוב פה, כאילו, יש לך, ככל שאתה יותר מדברי זה יותר בעייתי, אבל זה לא יפגע, זה שאתה הכנסת חמצן, הבעיה, רוב הפעילות האורגנית, נגיד לך, אלו לא נשמי חמצן, הם יותר בעייתים לצבע. זאת אומרת שגם אין חמצן לשורשים להתפתח. ברגע שאין חמצן לשורשים להתפתח, אותם האורגניזמים האלו לא מוצאים לך, גם מוצאים לך רעלים, הם לא, כאילו, פירוק של חמצן, פירוק של פחמימות. על ידי, ללא נשימה של חמצן, אתה פשוט מאוד מייצר גזים רעילים. ופה זה לא שזה משפיע, זה לא, איכו, זה השכבה שיותר מעניינת אותנו זה תמיד זה ה-A, ששם יש את התמות האורגנית. מה? יש לך, אני לא מבינה דבר אחד, בתקופת המקרא אמרת עד הרומים חרשו בדק הזה. בקנה. אחר כך עברו לחריש, מה הייתה פחות טובה? להגיד שהצעה פחות זה כבר, יש עוד הרבה משתנים, להגיד ככה בחקלאות. אמרת שזה יותר טוב לקרקע ולא יותר טוב לאדם. לא, מבחינת לאדם, מה זאת אומרת יותר טוב לקרקע, פחות טוב לאדם? כאילו מישהו אמר שזה לא כלכלי. בן אדם בסופו של דבר רוצה לחלקם את עצמו. אז להוכיח, אני לא יכול להוכיח לך שהחרישה היא נהיה להם יותר, כי עובדה הם עברו, אבל היה מהפך, כאילו יכול להיות מהפכה חקלאית. אבל הייתה שם האדמה יותר טובה והכל, איך זה? להוכיח כמה כמויות היה להם, אין לנו איך להוכיח, כאילו לעומת של היום. אנחנו יכולים אולי לעשות מחקר בעניין, אבל גם זה קום, זה לא בדיוק אותו... אנחנו לא נמצאים באותה תקופה, רק יכול לחרוש, להראות את מה שמצב מבין נמצאים שם מצב. שאלה אחרונה. כן. לא, זה יש ויכוח היום בין החקלאים אם זה טוב לעשות את זה או לא טוב, בין החוקרים. לא טוב, לא תמיד, יש כאלה שיגידו שזה טוב, יש כאלה שיגידו שזה לא טוב. לא, האם זה הכיכוח הוא נכון, אז זה כל השאלה. השאלה שלי, הרי השורשים, יש לי זה... אני מתנצה אדם שאני סופר את זה, אני מתנצה את זה, אני מתנצה את זה, הרי השורשים חושבים. אני, תקשיב, במטעים, אני אגיד ככה, העצים, העץ שבאמת הכי חשוב לחתוך אותו, בשביל שיצמח כמו שצריך, ועליו אומרים שאולי כן טוב לעשות את זה, אני שיהיה את השורשים כדי לפגוע בו, כדי לעורר אותו, זה העץ הריחים, זה גפן. בסדר, כי אם לא נזמור אותו, לא יקרה לו. הדרים לא צריכים, לא צריכים חריש עמוק, בדרך כלל אפילו... הם גם לא צריכים כמובן, יש להם את השיטה שלהם, זה סיפור שלם לעצמו. עוד שבע לאחרי. נגיע לארוחת צהריים בזמן, צריכים לסיים את זה. תודה רבה לישראל.